אבי הרב יצחק יוליוס סמואל היה הרבה הראשי של נורווגיה. הוא נעצר יחד עם עוד 10 אנשים בסוף קיץ 42. הוא נשלח למחנה גריני סמוך לאוסלו. לפני שעצרו את אבי, הוא אכן סיפר לאמי שאמרו לו להיעלם, להסתלק. ואבי כמובן אמר שהוא אחראי לקהילה שלו והוא לא יכול לברוח. בנובמבר 42 הייתה פקודה לעצור את כל היהודים, והתאריך הזה נודע למחתרת הנורווגית, והם ראו מתפקידם להציל כמה שניתן יותר יהודים. המכרה שלנו אינגבורג שלטנפוסט וצלצלה לאמא ואמרה, הלילה יהיה קר מאוד, כדאי לך להלביש את הילדים היטב. ואמא מיד הבינה את שם הקוד, כעבור זמן באה אינגבורג והעבירה את כולם לבית של סיגריד הליסון בונד. אחרי כשבוע אספו אותנו יחד עם עוד כ-30 יהודים והעלו אותנו לשתי מסעיות להובלת תפוחי אדמה, כיסו אותנו בברזנט, את הקטנים שבחבורה סיממו בסם שינה, והגענו עד מרחק של מספר קילומטרים מהגבול. אני עוד זוכרת שהיה קור אז של מינוס 20 מעלות, ואת הגבול חצינו ברגל. בקיץ 1945 נודע לנו שאבי הושמד באושוויץ. עוד אחרי שעלינו ארצה ב-46, הייתי אז בת 13, הייתי הולכת ברחוב ומסתכלת בפנים של כל מיני אנשים שקצת אמרו לו שמה זה אבי. אני הייתי מאוד מאוד קשורה לאבי ופשוט סירבתי להאמין שהוא באמת איננו. וזה ביחד עם קשיי הקליטה בארץ זרה כשעלינו ארצה. אני חושבת שההוכחה שהתאקלמתי בארץ באה לי כשהתחלתי סמינר למורים בירושלים. לימדתי ילדי עולים במעברה במחנה דוד. לימים קיבלתי פרס ישראל על מחקריי התיאורטיים בסטטיסטיקה וכן על העמדת תורות של תלמידים.